למה ישראלים יורים במפגינים בעזה? אני לא רואה את זה כיורים בעזה. סך הכל מנסים שלא יעברו את הגדר. יש גבולות מסוימים בין מדינות שאסור לעבור אותם. אבל למה יורים בהם? תשמע, לפעמים... הם עושים הפגנות, אני לא יודע, כאילו לא... זה סוג של הרתעה, מה לעשות? אני חושב שבמדינות אחרות זה הרבה יותר גרוע. אני חושב שפה החיילים שלנו הם מתנהגים בצורה הומניטרית הרבה יותר גדולה מהרבה מקומות אחרים. וכל אחד רואה את זה מנקודת מבטו. אני לא בעד זה, ואני חושב שלפעמים אין מה לעשות. למה אתם יורים באנשים בעזה? למה אנחנו יורים? כן, רואים. כאילו... שוטינג. למה אנחנו יורים בהם? יורים, סליחה. למה הם יורים בנו? אני אשאל אותם גם, אבל כן, אני שואל אותך. שיהיה לך תשובה בשבילם, אני אענה לך תשובה. הם אומרים כי ישראלים יורים בהם. הם אומרים בוא נראה מי מתחיל ראשון. מה? מי מתחיל ראשון? הם אומרים שאנחנו, ישראלים התחילו ראשון. אני אומר שהם התחילים איתי. הם אומרים הם אומרים שבגלל ב-48 כבשנו את כל הארץ הזה, זה התחיל את זה. שנייה. רגע, לא. לפני שאני שובר לו את המצלמה. למה יורים באלה שמפגינים בעזה? אני חושב, גם מתוך ההיכרות האישית שלי, בתקופות כאלה ואחרות, בדברים דומים בצבא, שיורים בדרך כלל כשהסכנה גוברת. איזו סכנה? תסביר מה הסכנה. כי מה שהם אומרים בחו"ל זה ישראלים סתם יורים. אני לא חושב שהישראלים יורים. יש לי הרבה טענות על הישראלים, יש לי הרבה טענות על הצבא, יש לי הרבה טענות שהם פזיזים, יש לי הרבה טענות שהיד שלהם קלה על ההדק. אני חושב שבגדר יורים כשיש תחושה שהסכנה גוברת, כלומר שיפרצו את הגדר, שיסתננו פנימה וכן הלאה. אני חושב שקצת לוקחים מקדם ביטחון גדול מדי. אבל בגדול אני לא חושב שיורים סתם. יש דברים אחרים שעושים סתם, אבל במקרה הספציפי הזה עוצרים קצת יותר מדי, מרביצים קצת יותר מדי, משפילים קצת יותר מדי וכו'. אני חושב שדווקא במאבק על הגדר, אני חושב שיותר מרוסנים. אני חושב גם שזה לא במקרה, כי יש קצת יותר פיקוח של קצינים יותר גבוהים, של תקשורת, של כל מיני. במקומות שזה קצת יותר פרוץ, שם משתוללים יותר מדי. מי משתולל? כוחותינו. אלה שמפגינים בגבול עזה, למה אתם יורים בהם? למה הם יורים בהם? למה אתם הורגים אותם? למה הם לא עושים דקירות, פיגועים? דקירות קצת קשה, כאילו, הם מאחורי... לא משנה, הם גם, כמו שאנחנו פוגעים בהם, הם פוגעים בנו. ואנחנו לא מחזירים להם. אנחנו לא מחזירים להם? יותר עוזרים להם, למרות שזה לא חושב שכדאי לעזור להם. לא חושב שמה? מתנהל טוב. שנייה. רגע, איך עוזרים להם? לא הבנתי את זה. עוזרים להם, חשמל, מים. כן, בסדר. אנחנו יותר עוזרים להם, אז זה שאתם אומרים שאנחנו גם פוגעים בהם, שישבו בשקט וינוחו, זה כאילו מה אני... אז עדיף ככה. שהם ישבו בשקט? ישבו בשקט ולא עשו רעש. לא עשו אלימות, אני מתכוון, ברעש זה אלימות. שיהיו בשלהם. שיהיו בשלהם. אם נגיד שהם שקטים ולא עוברים את הגבול של עזה בתוך ישראל, זה יהיה, אתם תעשו להם נזק? הם לא פוגעים בנו. כי הם אומרים שעושים את זה כי אנחנו שונאים אותם. שונאים אותם. כל אחד... יש סיבה למה שונאים אותם. טוב. ומה עם הבלונים? לא, רגע, אחד. אבל אם הם שקטים, בצד שלנו יש שקט? כן, אם יש שקט. משתי הצדדים שקט. למה שרק נעשה רעש? Why do you shoot at Gaza protesters? What? Again? Why do you shoot at Gaza protesters? Because they try to kill us.
How do they try to kill you? by throwing some dangerous things like Molotov cocktails. They try to shoot us, they try to stab us with the knives. Wait, were you actually on the Gaza border? Me and You weren't. You never served there. no, Okay, so you're getting this from people. Okay, go ahead. from people from media, but that's how it gets. Yeah. Okay, because they claim the protests are peaceful. They are not. Can you give an example? What you Yeah. Molotov cocktails? What else? When the protesters come to the border, they're not come with the peace. They're not trying to speak with the Israeli army or the Israeli government. They're not trying to make some peaceful fight for the rights or peaceful fight for whatever they want. They do it by not. I cannot. They trying to do war. They are not army, but the reason that okay. So Yeah, one second. think about it. Go ahead. I've No, cut this out. I need to find the Yeah, right find the word. Okay, if shall be late. the fact that they are protesters and they are not soldiers, they does not mean that they're not peaceful. They're not peaceful. Does not mean that they are peaceful. Okay. That's it. Well, then people would claim, okay, but it's an army with lots of guns against people with stones and Molotov cocktails. But the army not shoot first. They're not doing it first. Okay, they wait for them to do something wrong. Okay, and when they do something wrong, something is dangerous for them or the Israeli government or the Israeli Israel. Israel's a country. Yeah. Yeah. They do what they need to do. But then the protesters say that it's the army who starts. Wait, can I address Sure. this? Sorry. Do you agree that borders should be protected? If there are international borders, there They're should technically not international borders, by the way, because we've never defined, the country has not defined its borders. Okay, Technically. so As a technicality. Now, how does that stand up in court under international law? I have no idea. well, okay, so the Israeli side sees it as its border, and because the Israeli side sees it as the border, they are entitled to protect that border. So when there's a horde of people who's storming that border and trying to get to the other side, it's pretty understandable why they're trying to stop them. But and with that being said, I think that it's being done in the most humane way possible, right? Using rubber bullets, using measures to disperse the crowd, and But there have been live fire. A lot of people have been killed. well, I think that there has been live fire when it has been established that the person who's been shot is trying to, do something which is dangerous, throw a Molotov cocktail or have some sort of gun or whatever. So I don't think that they're shooting live fire at people who are defenseless. And if they do, then it's a mistake, and mistakes happen. But they have to protect the border, and they have to follow the orders that they've been given. So I think it's understandable. You want Hope I answered you. Yeah. Yeah. You want to say something, or it's up to you? Wasn't your question? But of course you're gonna cut that Nope. part. No. It's like This part is. But Yeah. so funny this fight, because you should understand it's between the government, it's not between the Palestinian people and Israeli people. Because I believe the majority of the people, they just don't care, they don't want war. It's just so political, and that's why, like, I don't know, people are influenced by that, and that's why they take like the part of like to hate the nation or not. So I don't know, it's just like strange. למה החיילים, צה"ל, יורה באנשים בעזה? למה הוא יורה בעזה? למה החיילים... אבל אתה לא רואה מה שהם עושים שם? כל הרחפנים האלה וכל השריפות וכל הזה. אז הם עושים את זה בנקמה?
הם לא עושים את זה בנקמה, הם פשוט מאוד מגיבים. רק הם יזרקו עלינו? רק הם יהרסו לנו? סוף לא יהיה לזה בחיים, תדע לך. אולי יש משהו אחר שאפשר לעשות במקום זה. ישראל מנסה והצבא מנסה, אבל הם כל הזמן חושבים שזאת המדינה שלהם. שמה? לא שומע. שזאת המדינה שלהם ושאנחנו לקחנו להם אותה. אתה מבין? כן. מה אתה רוצה אז איך אפשר לחיות עם עזה בשלום? מה אנחנו יכולים לעשות? במדינאים צריכים לשבת ולהסדר, אבל אף פעם לא מגיעים איתם להסדר. אף פעם לא מגיעים, כי הם מבקשים מעבר למה שנותנים להם. מעבר למה שנותנים להם. אתה מבין? אני לא חושבת. יכול להיות... אולי המצור, שזה שאנחנו... יש מצור על עזה, אולי כדאי להפסיק עם זה? באמת? אולי יעזור? באמת, אז הם ייכנסו, הם יתרחבו. לא, זה שלא נותנים, טוב, להיכנס או לצאת או... כן. זה שלא נותנים להיכנס ולצאת, תשמע, זה הם חייבים את זה. אין, אנחנו לא הפקר בשבילהם. אנחנו לא כל רגע יראו עלינו, וכל רגע יעשו חבלות וכל אלה, ואנחנו נשב בשביל. אם נעכל את זה, מה את חושבת שיהיה? אני לא יודעת, זה הממשלה צריכה, לא אני. אני לא יכולה להגיד לך את זה. אני מבחינתי, אם תשאל אותי נושא אחר, כרגע כועסת מאוד. כועסת מאוד על הבחירות. על הבחירות? כן, כן. מצטערת שאני נמצאת אזרחית ישראלית. אני כל הזמן האמנתי בביבי נתניהו והאמנתי בכולם, אבל לדעתי, גועל נפש. גועל נפש. אני אומרת לך, גועל נפש. עכשיו צריכים לבחור לבחירות, אמרתי, אני אקרא את זה. אמרו לי, לא כדאי לך הקול שלך. אני לא יודעת, אני אומרת לך. אני בגיל 6, בשנת 50, ועברתי כל כך הרבה מלחמות. אנחנו עברנו כל כך, גרתי ביפו. אוקיי. רגע, מאיפה באת? גרתי ביפו, ליד הערבים. לא, מאיפה באת? מעיראק. כן, כשאמרו לצאת, יאללה, יצאנו. הלכנו. באנו לפה. המצב לא הולך ונהיה יותר טוב, המצב הולך ונהיה יותר גרוע. לפי דעתי, אולי יש אחרים שלא מעניין אותם. אבל מעניין אותי, אני פוליטיקה והכל. חדשות, פוליטיקה, הכל. זה מה שאני למדתי מאבא שלי, זיכרונו. והוא כל הזמן הסביר לנו ואמר לנו. ואני מקווה שיהיה טוב. יש לנו ארץ נהדרת, יש לנו הרבה תיירים. אנחנו בכל מקצוע ובכל דבר במקום השני בעולם, אולי הראשון השני. אמריקאים אוהבים אותנו, זה מזל. אמריקאים מה? אוהבים אותנו. טראמפ אולי, שהוא, אתה יודע, כל אחד לאינטרס שלו, בוא נגיד ככה. הנה עכשיו יהיה יישוב על שמו, אתה יודע את זה. כן? מקווה שיהיה בסדר. למה הצבא יורה במפגינים בעזה? בגבול עזה? למה מפגינים בעזה? קודם כל, אותם מפגינים, אני חושב שהם לא מפגינים כמו שאנחנו חושבים. עוד פעם, יש 50-50, כן? אבל קודם כל זה במקום להרחיק אותם מהגדר. אני חושב שזה דבר ראוי, אנחנו מדינה. ועזה היא לא מדינה, למרות שאנחנו נותנים להם את הכל. אם זה דלק, חשמל, כל מה שצריך. אם הם לא מפגינים כמו שכאילו לשלום, כמו שיש אנשים שחושבים, אז מה הם? אותם עזתים? כן. אני חושב עוד הפעם, כמו שאמרתי, 50-50. אני חושבת שזה מתחלק. יש כן, כאלה שבאמת מפגינים לשלום ורוצים מדינה, ורוצים לחיות טוב בכבוד כמו שאנחנו חיים במדינה שלנו, ואני לא שמאלנית. ויש כאלה שגולשים על הדבר הזה, על הדרך, גולשים במרכאות, ואומרים, אנחנו כאילו באים להפגין, אבל גם זורקים פצצות מרגמה, וזורקים בקבוקי תבערה, וזורקים כל מיני דברים, ושמים לנו על הגדר כל מיני מוקשים. אז זה לא המפגינים האמיתיים. אז עליהם הם יורים. אז מותר לנו לראות בהם עם אקדחים? אני גם לא חושבת שהם יורים על מנת להרוג, הם ירי אזהרה. אבל יש המון שנהרגו. אז בואו נגיד ככה, מותר להגיד, נכון? אשתי הייתה תצפיתנית בצבא, ועוד פעם, אני חושב שחמאס, הארגון הזה, שולח במכוון אנשים שהם חפים מפשע לגדר עצמו, וראינו את זה גם אם זה במלחמת צוק איתן וכל הדברים האלו שנלחמנו, שממש הם לוקחים חפים מפשע, שמים אותם במקומם, ואני חושב שאם לא היה את ההנהגת חמאס, אני חושב היינו... כן, אז למה שולחים אותם? לא הבנתי. את אותם זה? כי הם מפחדים.
פשוט מאוד, עזתים מפחדים. תחשוב שעכשיו אנחנו... לא הבנתי. חמאס שולח אותם לגדר? ברור. לעשות מה? את ההפגנות האלה, את כל הפעולות, כי אין להם כסף. אין שם חשמל, אין שם זה. וכמובן, למרות שאנחנו נותנים להם את זה, אבל חמאס לוקח את זה. אבל זה לא זכות שלהם להפגין נגד... לא, הם מפגינים, אבל אני אענה לתשובה שלך, נפל. הם שולחים אותם במטרה להראות איך ישראל בעצם מתייחסת אליהם בזה שהיא יורה עליהם, שאנחנו לא בסדר, שהצבא לא בסדר. הנה, יורים בכם, לא נותנים לכם חשמל, לא נותנים לכם מים, לא נותנים לכם כלום. ותראו, גם יורים בכם כשאתם מפגינים חוקית, אבל בפועל הם לא מפגינים באמת. אמרתי לך, אלה שיש באמת אלה שכן מפגינים, ויש את אלה שמתחזים למפגינים. ועליהם הוא מדבר, שהם שולחים אותם דווקא להתגרות, בכדי להוכיח כביכול לעזתים, שמה שאנחנו עושים להם אנחנו לא בסדר. דרך אגב, סליחה. אז למה ישראל falls for it? כאילו... אני אגיד לך, אני חושב שאנחנו הצבא הכי מוסרי שיש בעולם. אם אנחנו נלחמים, אני חושב שכל מלחמות ישראל לא ירינו סתם באנשים ולא עשינו איזושהי פעולה כדי להתגרות במישהו. אני חושב שאנחנו צבא מאוד מוסרי. ככה חינכו אותנו גם בבית, גם בצבא, גם בכל מקום. ועוד הפעם, אני לא אומר שהעזתים הם חיות רעות, עוד הפעם. ואני חושב שמנהיגי חמאס הם השולטים בעזה, יש את אל-קאיצה וכל המנהיגי חמאס וכל הזה, שהם שולטים שם ואין מה לעשות, וצריך להילחם. עם כל הכבוד, אני חושב שכל חייל שלנו לא היה יורה סתם. זה יש לנו צלפים, אני לא חושב שאותם צלפים יורים באותם חפים מפשע. אם הוא מחזיק בקבוק תבערה או אבן או כל דבר שמסכן את הצד השני, אז צריך לראות על מנת להרוג, אין מה לעשות, או לפצוע, לא אחד מהשניים. ככה אני חושב. עם כל הקושי בדבר, אנחנו גם כואב לנו על העזתים. אני אישית כואב לי על העזתים באמת, לא עכשיו תגיד לי חמאס וזה, שהם ככה חיים, כי אם הייתי חי ככה, אני חושב שגם אני הייתי הולך לעשות איזה פיגוע או משהו כזה. אבל עוד הפעם, אני חי בישראל, ואני יודע את הצבא שלי ואת המדינה שלי. הם יודעים את שלהם, וכל אחד צריך לעשות את החושבים שלו. למה בגבול עזה החיילים הורגים פלסטינאים בגבול? אלה שעושים פרוטסט וזה. אולי זה מפריע להם להתנהל בבסיס. לא הבנתי. הבסיסים שנמצאים על לא, עזה. תני להם את התשובה שהם מחפשים, כי הם לא. גזענים. לא. הם גזענים. מפריע להתנהלות של הצבא. רגע, אז החיילים גזענים, זה הסיבה? תראו אותנו בטלוויזיה? כן. אני לא באה כאילו עובדות, אני לא כל כך יודעת האמת, אבל... מה החדשות אומרות? לא יודעת, מי ידע בכלל שחיילים עובדים בגבול של עזה? כי כל יום שומעים, כל שישי שבת יש בני נוער בעזה שבאים to protest. למה בורח לי השם? כן. לעשות הפגנות. יש הפגנות מפלסטינים והחיילים יורים בהם. למה? אתם לא רואים חדשות? לא רואות חדשות? אנחנו לא מציגים את זה כמו שאתה מציג את זה כשמציגים את זה בחדשות. כן, נכון, אתה מציג את זה אחרת. זה לא, אף אחד לא בא בחדשות ואומר הייתה הפגנה, אז החיילים שלנו הרגו זה, כי אתה יודע, החיילים זה... אז איך הם, אוקיי, אז מה... נכון. מה? לא שמעתי? אז המדינה מקדשת רק את זה, אז למה שהיא תעשה את זה בכלל? לא, פשוט החיילים זה משהו שכזה אי אפשר לדבר עליו, כאילו כזה... משהו מקודש. פרה קדושה. אז אתה שואל אותי למה החיילים עושים את זה? כן. כי הם גזענים. זה הנחיות. כן, אולי זה סוג של המורל שיש בצבא, לא יודעת. אני יכול לענות על זה גם? כי הם פשוט מגנים על האזרחים. אוקיי. אבל למה... אבל יאללה. זה לא להגן כל כך על האזרחים אבל. לא, כאילו, כי אם יש אנרכיה ויש התפרעויות ואנשים שבאים בצורה אלימה... יש הרבה דרכים לסדר אנרכיה. לא, אבל כאילו, עוד משהו. אם באמת היה כוונה של החיילים להרוג כמה שיותר פלסטינים, נכון, והיו זאת לא נהרגים. הכוונה רגע. שלהם. טוב, סורי. אין... צריכה קפה במקום? כן. אשתי מים תוך אם הכוונה של החיילים הייתה להרוג באמת בטונות פלסטינים, לא היה נהרג אחד, שניים ביום שישי בהפגנה על הגדר, היו נהרגים 100-200. זה לא בשביל להרוג, זה בשביל למנוע מאנרכיה להתקרב לגדר ולהפר את הריבונות. מסכימה, את יודעת, כאילו, יש לך מה להגיד? השאלה עד כמה האנרכיה הזאת היא משמעותית, כי אם אתה אומר שהיא עד כדי כך
משמעותית עד למצב שאתה לוקח חיים של בן אדם. כי בדרך לשם יש כאילו עוד הרבה דברים. ברור, אבל אנחנו במצב של מלחמה. זאת אומרת, שיש אויב שאומר, אני רוצה להרוג אותך, אני מאמין לו. כאילו, זה ככה הדברים הכי פשוט. הגנה עצמית. ונגיד, לא היו, נגיד, יורים בפלסטינים שהם מתקרבים לגדר, והם היו נכנסים 100-200 אלף ליישובים, מי יודע מה קורה. נכון. If you want me to ask more questions to Israelis and Palestinians, I need to be able to get to Israelis and Palestinians, and the way to do that is for you to contribute to the project, to pay my translator to get to Hebron and Bethlehem and Haifa and Beersheba. Please consider contributing to the project. It's the only way I can do this. Thank you.